מי מחיהו מהווה את העולם? גלו לי. אתה, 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 אני. מה פתאום הקדוש ברוך הוא? לא בזה אתה דומה לבורא יתברך. אומר הבורא, אני בראתי את העולם. מי יהווה ויקיים אותו אתה? אם תלמד תורה ותקיים מצוות העולם, תקיים. אם לא, חוזר טוב ובוא. מי מחזיק את העולם? אני. אתה. אנחנו. לא! מי נותן לה כשבוע המשכיות? אתה! כל מי שאומר ויחולו ביום שישי, בשעת הקידוש ויחולו, אומרת הגמרא, אל תקרא ויחולו אלא ויחלו, כתוב ויחולו בלי וב. מה זה ויחלו? אני והקדוש ברוך הוא ביחד קילינו את מעשה בראשית, נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. בוא תסתכל מה אתה שווה. האם באמת אני עושה את זה בצורה כזאת שאני כל כך שמח שהגיע השבת ואני נעשה שותף? מישהו חושב שאולי לך הודעה ואומר לך, תשמע, אני הייתה שותף בבית חרושת קטן באור יהודה לבית חרושת לטישו. וואה, אתה רוקד, וואה, כמה זה מכניס שאתה בא שמו. אומר לך, אני הייתה שותף בכל אור יהודה, כל אור יהודה חצי שלך. כל ארץ ישראל היא מלא, כל העולם, כל העולם זה רק הגלובוס. ברור לה אומר לך, שותף ומעשה בראשית זה כולל המלאכים, זה כולל כל העולמות הרוחניים, זה כולל כל הגלקסיות, הכל אתה נעשה שותף במה? באמירה. האם אני מתייחס לזה באמת בכובד ראש שאני עושה את זה? אין מה שישים יכולה שם לבר זאת. נו, אני מת לאכול את הדג, נו, יאללה. סוט! שיר ברא אלוהים לעשות! סדר ורלם דג! תביא את הדג. יש לך ראש של... אנשים אומרים, הוא רוצה לאכול בראש השנה ראש של כבש, הוא לא מצא. הראש שלך של כבש, אך שלי, תחזיק את הראש, תגיד, נהיה לראש שלא זנב, תמיד תוצא די חובה, זה כבש. עליי, אני אומר לך. הלוואי שזה לא יעז. יש לך ראש בכלל? אני שואל רבותה, אני אומר, אומרים, ראש השנה מתקרב. למה קוראים לזה ראש השנה? בראש השנה צריך שיהיה ראש. אנחנו כל השנה הולכים בלי ראש.